לאירוע ריסטארט לדמוקרטיה. הרעיון הוא בעצם בערב הזה לשאול איך מחזירים את שיח הדמוקרטיה וזכויות האדם אל מרכז הבמה. אני מהקרן החדשה לישראל עושה פה איזה משהו חדש, 10 גוונים של דמוקרטיה, כל אחד מבין אותה אחרת, כל אחד מפרש אותה אחרת. אנחנו נשמע פה אנשים מרתקים שיתנו את האני מאמין שלהם על דמוקרטיה. נוצרה איזו אווירה של חוסר מודעות. לפני שעושים ריסטארט, בואו נעשה אנדו, נשכח מה שהיה. השלב הראשון בדרך של ההתבגרות, אם תרצו, האינטלקטואלית, ובדרך אל הדמוקרטיה היא סולידריות חברתית. המקור לשינוי הוא המפתח לשינוי. חייבים לפעול. הרשת לסיכום היא מכונה לחתרנות פוליטית ולזכויות אדם מעצם טבעה. אין ספק שאלה שני עקרים עיקריים, אחד של התודעה ואחד של העשייה. יש לי רק 7 דקות, אז אני אפסיק. תודה.